חדשות הערב. מחאת הטייסים עולה מדרגה, בצהל חוששים מפגיעה בכשירות של חיל האוויר. באנו למפקד חיל האוויר ואמרנו לו שאנחנו מרגישים שאנחנו נקראים מבפנים. באלעל התקשו למצוא טייסים שמוכנים להטיס את נתניהו, בסביבת רגב מאיימים לפעול לסגירת החברה. אריה דרעי בריאיון בלעדי לאיילה חסון מתייחס לחוק דרעי 2 שנידון היום בכנסת. זה נגד רצוני, אני עושה את זה בגלל שאני מחויב ל-400,000 איש שאמרתי להם שאני רץ ואני הולך להיות שר. מתחם האימונים של הפועל תל אביב הוצאת, כוננות משטרתית גבוהה במשחק הערב מול ביתר ירושלים. אני ממש בוכה, אוהב הלב, למה? ההקלטות שחושפות, כך נפלה חבורת מבריחי הסמים לישראל. ויבה לדיבה, סדרת כתבות חדשה במהדורה. רגע לפני חשיפת השיר של נועה קירל, הנשים שעשו היסטוריה באירוויזיון. הייתי די הרבה זמן במקום הראשון. לצערי, באה אנמרי דוד ולקחה את המקום הראשון. וגם יום התחפושות בחום הכבד. נורית שמח! מיד שרון וקסלר על השרב שנשבר והתחזית לחג. ערב טוב, שלום רב לכם. המחאה נגד הרפורמה המשפטית עולה מדרגה ומחלחלת לצהל. 37 טייסים מתוך 40 בטייסת קרב בחיל האוויר מודיעים לא נתייצב ליום האימון השבוע, ובצהל מזהירים מפגיעה בכשירות. אנחנו ערב עם כל הכותרות והעדכונים, גם איתך איילה חסון שמצטרפת אלינו מהערב, ואנחנו פותחים עם אזהרה חריגה של הרמטכ"ל הרצי הלוי לראש הממשלה נתניהו. גילי כהן, כתבתנו המדינית, אנחנו איתך עם הפרטים מתוך השיחה הזאת. כן, מיכל, גל הסרבנות והמחאות שאנחנו עדים לו בימים האחרונים מטריד מאוד את צמרת הצבא ובראשו את הרמטכ"ל הרצי הלוי, שבמהלך סוף השבוע מהמידע שהגיע אלינו מקיים שיחות עם ראש הממשלה נתניהו ועם שר הביטחון גלנט בדיוק בסוגיה הזו, כחלק מהפגישות השוטפות שהרמטכ"ל מקיים עם אותם בכירי הדרג המדיני, ומקדיש זמן ספציפי לעסוק בסוגיה הזו. ומיד נראה על המסך ציטוט של להבנתנו מהמידע שהגיע אלינו, נאמר בדיונים הללו, אומר ומזהיר הרמטכ"ל הרצי הלוי את ראש הממשלה ואת שר הביטחון כי המשך הרחבת המחאה עלול לפגוע בכשירות צהל למלחמה. כמי שאמון על הסוגיה הזאת, אלו דברים מאוד חשובים. הוא אומר, המגמה מדאיגה, כך על פי המידע שהגיע אלינו. למה זה חשוב? מחאת הטייסים היום נוגעת בדבר הכי חשוב מבחינה מבצעית לצהל, בכל מה שקשור לתקיפות מעבר לים, ולכן ההזהרה הזו רלוונטית מאוד. ממה שאני מבינה, הרמטכ"ל מגדיר באופן ספציפי שגל המחאה שמטריד את ראשי הצבא הוא בחיל האוויר, אך לא רק, גם במערכים נוספים שדורשים כשירות מיוחדת. ונאמר שמלשכת ראש הממשלה, מלשכת שר הביטחון ומדובר צהל, סרבו להתייחס. גילי, תודה רבה. ועוד בעקבות מחאת הטייסים, אנחנו אליך, רועי שרון, פרשננו לעניין הצבא, ואתה מספר מה קורה בתוך חיל האוויר. כן, אם מישהו חשב שזה ייגמר בהדחות של טייסים או צעדים אישיים, זה לא הולך לקרות. בחיל האוויר לא מתכננים לנקוט בצעדים אישיים נגד אף אחד מהטייסים ששלחו את המכתב הזה ובעצומות הנוספות, וההסבר הוא קודם כל כי עדיין אין פגיעה בכשירות המבצעית של חיל האוויר. אם זה יגיע לשם אז ישקלו מחדש איך מתנהלים, אבל כרגע חיל האוויר עדיין לא שם. וההסבר השני הוא שבחיל האוויר מעדיפים לא להיכנס להתנגשות מול טייסים חיל האוויר שהם כוח המחץ של מדינת ישראל בכל מה שקשור לפעילות המבצעית של צהל. טייס הוא בשונה מקצין בצבא היבשה, כמובן בלי לזלזל בצבא היבשה. הטייסים הם אלה שפועלים מדי שבוע לפי פרסומים זרים ביכולת בתקיפת האש, בהפעלת הכוח של צהל. מעל ל-50% מהטייסות בחיל האוויר מתבססות על טייסי מילואים. בכל טייסת, כל טייסת בחיל האוויר היא טייסת מעורבת. גם טייסים בחובה וגם טייסים במילואים. ולכן, בגלל המשמעות המתרחבת של זה והחשש מכדור שלג, גם מפקדים בכירים לשעבר בחיל האוויר, גם הם מעורבים כאן בניטרול המוקש המאוד מסוכן, כי החשש בחיל האוויר הוא שזה הולך
ומתרחב מטייסת לטייסת, ובכל המערכים בחיל האוויר ואולי גם בחילות נוספות, ולכן המשמעות של החשש הזה היא לא פחות מפגיעה בביטחון המדינה. ללא ספק, תודה רבה, רועי. אז כאמור, המחאה נגד הרפורמה המשפטית מחלחלת עמוק לתוך הצבא. היום עשרות טייסי קרב בחיל האוויר מודיעים שלא התייצבו לאימון השבוע. גורם בכיר בצה"ל תוקף ואומר שמדובר באירוע חמור מאוד וחוששים כאמור מהפגיעה בכשירות. איתי בלומנטל כתבנו לענייני צבא מדווח. מחאת המילואימניקים עלתה הבוקר מדרגה כשעשרות טייסי קרב בחיל האוויר הודיעו שלא התייצבו לאימון כשירות ביום רביעי הקרוב. מחאה לרפורמה המתוכננת במערכת המשפט. כל קריאה לסרבנות פוגעת בתפקודו של צה"ל וביכולתו לבצע את משימותיו. צה"ל הוא כלי המגן של מדינת ישראל, ואנשי המילואים הם חלק ממקור עוצמתו הגדולה. השאירו את הוויכוח הפוליטי מחוץ לצה"ל. מדובר ב-37 מתוך 40 טייסי מילואים בטייסת הפטישים שמפעילה את מטוסי הרעם, מטוסי קרב מסוג F-15I. המטוסים המתקדמים נחשבים לזרועה הארוכה של ישראל, מסוגלים לשאת חימוש במשקל של טונות ולבצע תקיפות גם ביעדים רחוקים. טייסים הם לא בשירות שהם חייבים לעשות, הם מתנדבים 50, 60 ו-70 ימי מילואים בשנה. כשהם שומעים קריאות שמתארות אותם בצורה של אנרכיסטים, אין ספק שזה לא מחזק את הדברים. אנשים לא מתיימרים לבוא ולהגיד מה צריך לתקן בחקיקה ומה לא צריך לתקן בחקיקה. הם פשוט אומרים את החוזה הזה, אם רוצים לגעת בו, צריך לעשות אותו בהסכמה רחבה, כי זה החוזה שאנחנו יוצאים איתו לקרב. אם אחד הטייסים תימשך, הכשירות המבצעית של טייסי המילואים תיפגע בטווח הארוך, ובכך חיל האוויר עלול לאבד חלק ניכר מיכולותיו המבצעיות. ראש הממשלה נתניהו צייץ בצהריים, כשקוראים למילואים אנחנו תמיד מתייצבים, אנחנו עם אחד. אני קורא לכם להמשיך לשרת, להמשיך ולהתייצב בכל תנאי. להגן על אופי הארץ הזו במחאות ולהגן על קיום הארץ הזאת בגיחות. אל תיתנו יד לסרבנות. בטייסת הפטישים שמענו הבוקר גם קול אחר, של טייס קרב במילואים. תמיד. עד הסוף. מה זה אומר? עד הסוף, גם צריך. אתה יכול לישון טוב בלילה, אני אשמור עליך. קחו את המקום הזה ומביאים אותו לסחיטה, שזה חצי דרך למהפכה צבאית. הם אנשי מילואים, ובזה הם מממשים את זכותם המלאה למחות, אבל הם מממשים את זה דרך סוג של שביתה, שמפעילה כוח סחיטה חסר תקדים. ביום שישי נפגש מפקד חיל האוויר אלוף תומר בר עם טייסי מילואים, אותם ניסה לשכנע שלא לקשור בין הגעה לטייסות לבין המהפכה במערכת המשפט. באותו היום הוא גם שלח איגרת לכלל משרתי המילואים, שבה כתב: אני מודע וקשוב לקשיים ולאתגרים שעימם כולנו מתמודדים בימים אלו. אנחנו דנים רבות בסוגיות השונות ועוסקים במגוון המשמעויות וההשלכות. אני מכבד את ההתלבטות. אנחנו עושים מאמצים רבים להחזיק את הדבר הזה, למנוע את ההתפוררות. אנחנו שומעים חברים שלנו, באנו למפקד חיל האוויר ואמרנו לו שהחוזה הזה, החוזה שעל בסיסו אנחנו עושים את הכל, הולך ומתערער לנו מתחת לרגליים, ואנחנו מרגישים קריאה, אנחנו מרגישים שאנחנו נקראים מבפנים. מחאת המילואימניקים הפכה לתופעה חוצה חילות וזרועות, הכוללת אלפי מילואימניקים, שמעמידה את הכוח העיקרי של צה"ל בזמן מלחמה, מערך המילואים, באחד המשברים הגדולים בתולדותיו. בהמשך לדברים ששמענו, איילה חסון הפרשנית שלנו, עד כמה התופעה הזאת באמת צריכה להדאיג אותנו? מאוד. קודם כל אני מתחברת לדברים שאמר כאן גנץ קודם לכן, שהוא מתנגד לסרבנות. אני תוהה למה טייס צריך להתראיין בעיוות קול ולחשוש להגיד את הברור מאליו שהוא רוצה להתייצב למילואים. קטונתי, אני לא חלילה מותחת ביקורת עליהם ומבקרת אותם, אני מפסירה בהם. לא לשכוח באיזה מזרח תיכון אנחנו חיים, לא לשכוח שאין לנו ארץ אחרת, ומאוד מאוד, אוקיי, לדרוש שינויים, לדרוש לעשות מחאה, הכל, אבל לא להגיע למצב הזה של סרבנות, זה מדרון חלקלק שכולנו עלולים לשלם את המחיר שלו, וזה מדאיג אותי לא ברמה של עיתונאית, זה מדאיג אותי ברמה של אזרחית, המדינה הזאת שאוהבת אותה ואכפת לה ממה שקורה כאן. תודה רבה, יאללה.
ועכשיו לעניין הזה, מבוכה לקראת טיסת ראש הממשלה נתניהו לרומא ביום חמישי בחברת אל על. עדיין לא מצאו טייסים שמסכימים להגיע ולאייש את הטיסה הזאת. ושרון עידן כתבנו אותה עם הפתרונות שנבחנים עכשיו. כן, קודם כל בואי נתחיל באמת מהסוף. מיכל, אין כרגע בעצם צוות שמוכן להטיס את ראש הממשלה ביום חמישי. אני מזכיר לכולנו, כבר ימים רבים יודעים על הטיסה הזאת. אל על פתחה כבר ביום שישי, כי כנראה היא חששה מהבעיה הזאת, את המכרז לאותם טייסים. נזכיר, כל טיסה שלא נמצאת בלוח הטיסות, בעצם פותחים לה מעין מכרז. אף אחד לא התנדב לטיסה, לא קברניטים, לא קצינים ראשונים, פשוט אף אחד. באל על מנסים לשדר עסקים כרגיל ולהגיד, הטיסה תצא ביום חמישי. אבל השאלה הגדולה, מיכל, היא איך היא תצא. האם אנחנו נראה עוד פעם את מנהלי הצי שצריך לומר ביושר, מדי פעם אכן גם מטיסים אח"מים כאלה ואחרים לחול, עוד פעם מתגייסים, אני מזכיר שזה גם היה באירוע של הטיסה האחרונה לפריז, או שאולי ביום יומיים הקרובים באמת מישהו ינסה ככה להרים את זה ולקחת את הטיסה. יש מבוכה רבה מאוד באל על בעניין הזה. נזכיר שגם שרת התחבורה מירי רגב אמרה היום שהיא תפתח מחדש את המכרזים לעוד חברות. כאן יש בעיה אחרת, כי לא כל מטוס כמובן מתאים להטסה של ראש ממשלה, אבל גם עכשיו הרבה מאוד שעות והרבה מאוד ימים אחרי שבעצם היו אמורים לאייש את הטיסה הזאת, אין אף אחד שמתנדב להטיס אותה. המבוכה הולכת וגדלה ממש מרגע לרגע גם באל על עצמה, מיכל. תודה רבה, שרון. תודה. וממשיכים בסיפור הזה, ראש הממשלה נתניהו הזיז מתפקידה עובדת בכירה במשרד ראש הממשלה שנבחרה במכרז לטובת מינוי של מקורב למשפחת נתניהו לאותו תפקיד. מיכל שמש, כתבנו הפוליטי, אתה מפרסם את הפרטים. נכון מאוד, מיכל, מדובר על אחד התפקידים הבכירים במשרד ראש הממשלה, ראש אגף הביקורים בחול, מי שבעצם אחראית על כל התכנון וההוצאה לפועל של הטיסות והביקורים הרשמיים של ראש ממשלת ישראל בחול. זה תפקיד מקצועי עשרות שנים, עדנה חלבני הייתה בתפקיד הזה, ומי שנבחרה רק בשנה האחרונה לתפקיד הזה זאת מיכל יניב. היא עמדה בראש האגף הזה עד שנכנס בנימין נתניהו ללשכת ראש הממשלה, וממש עכשיו מיכל, מודיעים למיכל יניב שהיא מסיימת את תפקידה באגף הזה, יחד עם שתי עובדות שעבדו תחתיה, שלושה עובדים בסך הכל מזיזים אותם, ממש פיזית, ממשרד ראש הממשלה לבניין של המטה, לביטחון לאומי. מעכשיו הם יהיו זכאים לאותם תנאים של שכר, של תקן, אבל הם פשוט ינהלו את הטיסות של ראש המל"ל ולא את הטיסות של ראש הממשלה. מי שכן יהיה אחראי על הטיסות של ראש הממשלה זה יאיר קספריוס, עוזר של ראש הממשלה, יועץ לבנימין נתניהו, הוא נחשב מקורב גם למשפחת נתניהו, והוא למעשה מעכשיו יהיה אחראי על האגף הזה במשרד ראש הממשלה. הוא יהיה אחראי על הטיסות ועל כל מה שמשתמע סביב הסיפור הזה. תודה, מיכאל. בריאיון בלעדי כאן הערב לאיילה חסון, יושב ראש ש"ס אריה דרעי מתייחס לחוק דרעי 2 שקודם היום בכנסת. הוא גם מספק הרבה מאוד כותרות, והעיקרית בהן, איילה, חוזרים עלייך בעניין הזה, שצפויים שינויים בחקיקה. כן, שאלתי אותו, אוקיי, לא משנה כבר מי צודק, מי התחיל או לא התחיל. יש פה בעיה רצידית, אנחנו רואים שזה הולך ומדרדר, מה תעשו? הוא אמר שהם קוראים להידברות, כמובן, אבל במידה והצד השני לא יגיע להידברות, הם ילכו לפשרות חד צדדיות, כמובן שהם יהיו פשרות פחות דרמטיות מפשרות, קודם כל מוכנים לפשרות. בין החוק הראשון, ההצבעה לחוק הראשון, חקיקה הראשונה לבין שנייה ושלישית, יהיו פשרות. זה טוב, זה משמח אותי לשמוע את הדברים האלה. אני מקווה ומאמינה שחייבים להיות הסכמות ופשרות, אף אחד לא יכול לצאת פה מנצח מתוך האירוע הזה, לאן שהגענו, אבל הוא מדבר על זה שאם, או שזה יהיה בהידברות, או שזה יהיה חד צדדי, עדיף תמיד ידברות. בואי נשמע אולי מיכל קטע מהדברים שלו. החוק שעבר בקריאה ראשונה, החוקים שעבור בקריאה ראשונה, הסתיימו אחרת בקריאה שנייה ושלישית. אנחנו... יש שינוי. יש כותרת. רבותיי, בשלב הזה אומרים לגזור כותרת. אלו הדברים של דרעי, תודה. תודה מיכל, ניפגש פה גם מחר. ניפגש. ועדת החוקה של הכנסת אישרה היום את חלקה השני של הרפורמה המשפטית לקריאה הראשונה, לצד קריאות לאופוזיציה להידברות בלי תנאים. האופוזיציה שוב מסרבת לשיח בלי שהחקיקה הזאת תיעצר. יערה שפירה, כתבתנו בכנסת, מדווחת. הרפורמה המשפטית התקדמה היום בעוד שלב, כשוועדת החוקה אישרה את חלקה השני להצבעה במליאת הכנסת. זה קרה בהיעדרם של כל חברי האופוזיציה שהחרימו את ההצבעה במחאה. האופוזיציה אפילו לא מכבדת את עצמה להקשיב, החבורת נוכלים קמה ויוצאת. מה, הפתעה, בוא נעשה פרצוף מופתע. אבל בדיון הם דווקא השתתפו.
אתם צובעים את כל מי שמתנגד לכם כאנרכיסטים. זה הדבר הראשון שעושה כל דיקטטור מתחיל. החלק הזה ברפורמה כולל את פסקת ההתגברות ואת הסעיף שידרוש רוב של 12 מ-15 שופטי העליון כדי לפסול חוק שאיננו חוק יסוד. גם הפעם הישיבה לא עברה בשקט. ישבתם פה רבע שעה ושיקרתם כמו נוכלים ואף אחד לא הפריע לכם. הנוכלים היחידים זה אתם. חבורת נוכלים שיקרו שיקרו. חברי הקואליציה מתחו ביקורת חריפה על האופן שבו נועלו ההפגנות אתמול וגם על הקריאות של ראשי המחאה. השיח הזה על קץ הדמוקרטיה, על דיקטטורה, על נלחם עד הסוף, כל ההסתות לסרבנות או למרי אזרחי או כל הדברים האלו, אין להם מקום. תלונות דומות היו בימים האחרונים לרבים בקואליציה, כך למשל חגגו אמש רבים בליכוד את פורים במשתה של שרת התחבורה רגב. והקריאות שיצאו משם נגעו בעיקר לרפורמה המשפטית. לא לחינם התחפשתי לפסל החירות, להעביר כאן אמירה. אנחנו לא נבלים מהפגנות, הפגנות זה חלק מהדמוקרטיה, אבל לא להסתה, לא לקריאה למרי אזרחי, לא לעשות את הדברים הנוראים שהם עושים. ועם זה, בשעות הצהריים פנו חגיגית שר המשפטים, שר האוצר ויושב ראש ועדת החוקה לראשי האופוזיציה כדי להציע פגישת הידברות בבית הנשיא ביום שלישי. אם קריאתנו הייתה נענית לפני חודשיים, אני מאמין שכבר היינו אחרי ההסכמות. היה זמן להידברות, ועדיין יש זמן להידברות. אז בואו לא נבזבז עוד זמן. אלא שתשובת ראשי האופוזיציה לא איחרה לבוא, והייתה די נחרצת. אם נכפת לכם עדיין מעם ישראל, תעצרו את החקיקה, ומחר נלך לנשיא להתחיל לעבוד על חוקה לישראל שמבוססת על מגילת העצמאות. אני חוזרת וקוראת לחבריי באופוזיציה. לא לשאת ולתת עם נתניהו על הדמוקרטיה שלנו. לא בתמורה לעצירת החקיקה ולא בתמורה לשום דבר אחר. אז כנראה שלא נראה את בחירי המערכת הפוליטית סביב שולחן אחד בשלישי הקרוב. רוצים הזדמנות שנייה לישראל השנייה. כך שבשבוע הבא, מיד אחרי פורים, הרפורמה המשפטית תמשיך להתקדם במלוא המרץ. אין להם מקום. בניגוד לעמדת היועצת המשפטית לממשלה, ועדת השרים לחקיקה אישרה היום את חוק המתנות, החוק שיאפשר לנתניהו לקבל תרומות למימון ההוצאות המשפטיות שלו. סולימאן מסעוד, אנחנו אליך בעניין הזה, וזה חוק שהיועמ"שית מתנגדת לו נחרצות. נחרצות לגמרי, מיכל, והיום המשנה ליועצת המשפטית לענייני ייעוץ וחקיקה שנכח בדיון בוועדת שרים לענייני חקיקה, גם אומר וגם משגר מכתב לשרים שיושבים בוועדה, והוא אומר להם בין היתר, החוק הזה הוא פתח של ממש לשחיתות שלטונית. כך מנמקת למעשה היועצת המשפטית לממשלה גלי בהרב מיארה את החוק הזה, ולמרות זאת מתקיים להבנתי לפי אחד הגורמים המאורים בפרטי הדיון היום, דיון מאוד קצר, מאשרים את החוק בסופו של אותו דיון, אבל גם השרים מבטיחים שהם יעברו על הערות הציבור לפני שהם מאשרים את החוק בקריאה הראשונה. עד כמה דחוף החוק הזה לקואליציה, אז כבר מחר מיכל הוא יעלה לאישור בקריאה טרומית בכנסת. תודה רבה, סולימאן. משפחת נתניהו תאובטח בקרוב על ידי השב"כ. איתי בלומנטל, כתבנו לענייני צבא, אנחנו רוצים להיות איתך עם הפרטים על העניין הדי חריג הזה. כן, ערב טוב, מיכל, חריג מאוד. ועדת השרים לענייני שב"כ מחליטה אחרי הצהריים ששרה נתניהו וילדיו יובטחו על ידי יחידה 730, היחידה ממלכתית להבטחת אישים של השב"כ, במקום מאבטחי יחידת מגן של משרד ראש הממשלה, וההחלטה הזאת מגיעה אחרי ששבוע שבו גברת נתניהו חולצה מאותה מספרה בכיכר המדינה בתל אביב על ידי מאות שוטרים ועשרות מאבטחים בסיומה של אותה הפגנת ענק בתל אביב. וגם בשלב הזה, מיכל, גורמי ביטחון מסרבים להגיד לנו האם חלה עלייה בכמות ההתראות מול גברת נתניהו גם בשלב הזה. ורק נזכיר לסיום, יחידה 730, יחידת האבטחה הממלכתית של שירות הביטחון הכללי, מאבטחת בשגרה סממני שלטון, ראש ממשלה, נשיא מדינה, ראש אופוזיציה, נשיאת עליון, וכעת גם באופן חריג את אשת ראש הממשלה, הגברת נתניהו. תודה רבה, איתי.
עוד חברות מושכות את הכסף שלהן מישראל מחשש מהשלכות התוכנית המשפטית, ונתוני הבורסה שמתפרסמים היום חושפים עד כמה המגמה הזאת צוברת תאוצה ומתרחבת. לנורה האדומה הזאת מצטרפת גם אזהרה של המיליארדר היהודי-אמריקאי מייקל בלומברג, שמזהיר מפני הימחקות המורשת הכלכלית של נתניהו. דנה ארקצי כתבת את התחום הכלכלי עם הדיווח. אחרי הערכות והאיומים על משיכת כספים מישראל והעברתם לחשבונות זרים, עכשיו מגיעים הנתונים. אנחנו רואים הסתה של כסף של משקיעים מקומיים, בעוד כולם דיברו על משקיעים זרים, שמגדילים השקעה במניות חו"ל, מתבצרים בפקדונות שקליים, מגדילים חשיפה לדולר, כל זה כדי להתמודד עם החשש העצום שיש להם מפני העתיד. על פי סקירה של הבורסה לניירות ערך לחודש פברואר, השוק התאפיין בירידות שערים בעקבות חילוקי הדעות על השפעת הרפורמה המשפטית. הדגש הוא על מימוש במיליארדי שקלים של קרנות הנאמנות והזרמת הכספים לקרנות בחול ולקרנות כספיות דולריות. בחודש פברואר בלבד כ8.4 מיליארד שקלים נמשכו מישראל לפי הפירוט הבא. 750 מיליון מקרנות סל על מניות, 600 מיליון שקלים מקרנות סל על אגרות חוב, 1.6 מיליארד שקלים מקרנות נאמנות מניות, 5.5 מיליארד שקלים מקרנות נאמנות על אגרות חוב. יש עכשיו סוג של טלטלה בציבוריות הישראלית, הדבר הזה משתקף גם לווקטורים מסוימים בתוך הכלכלה. אני לא רואה קטסטרופה, אני לא רואה כאוס. הציבור חושב שבאופן הזה הוא מתגונן מפני הסיכונים של הרפורמה הכלכלית, חושב שהציבור בקטע הזה יכול להינזק אם האי בהירות הזאת תיגמר באופן יחסי, נקרא לזה מהר, כי הם קונים נכסים הרבה יותר יקרים, ובעצם פועלים מתוך פאניקה. ואם זה לא מספיק, היום מזהיר מייקל בלומברג, איש העסקים רב ההון והפילנטרופ שתרם רבות לישראל, במאמר דעה בניו יורק טיימס, מפני הרפורמה המשפטית, שתביא לדבריו אסון על המדינה. נתניהו הפך את ישראל לכוח כלכלי גדול, אך כל הקרדיט הזה והמורשת הנלווית אליו ירדו לטמיון אם הרפורמה תעבור. הנזקים הכלכליים יעפילו על הנזק הכלכלי שגרם הברקזיט לבריטים. והיום מצטרפים גם ראשי המגזר העסקי בקריאה לראשי המערכת הפוליטית בישראל במודעות שפרסמו להגיע לפתרון מוסכם בנושא רפורמת המשפט. אנחנו רואים את הפגיעה בכלכלה, אנחנו רואים מה צפוי קדימה, גם בהשקעות, גם בפעילות כלכלית בכלל, גם בתעסוקה. כל עם ישראל סובל מזה, ועוד לא דיברנו על הקרע, אבל בלי שכולנו, כולכם, תשבו ביחד, זה לא יקרה. זה הזמן, זה המועד, גלו מנהיגות. קבלו אומץ. הפגיעה בכלכלה כבר נראית לעין, כעת נותר רק להמתין ולראות אם היא זו שתגרום לצדדים לשבת ולדבר, או שם הכדור השלג הזה ימשיך לצבור תאוצה. ואנחנו מכאן לסערה על דבריו של שר האוצר סמוטריץ', לפיהם יש למחוק את הכפר חווארה. הממשל האמריקני מפעיל לחץ כדי לבטל את ההשתתפות שלו בכנס הבונדס בוושינגטון, והערב עמיחי שטיין, אנחנו אליך, אתה מביא גם את התגובה והגינויים באירופה לדברים של סמוטריץ'. נכון, אחרי המשבר בין ארצות הברית לבין בצלאל סמוטריץ', מתברר שגם באירופה העבירו מסר בתקופה האחרונה, אנחנו כרגע לא מתכוונים להיפגש עם בצלאל סמוטריץ', כלומר גורמים רשמיים בחלק ממדינות אירופה לא מתכוונים להיפגש איתו אחרי ההתבטאויות שלו בעניין חווארה. בואי נראה מה גורמים באירופה אומרים לנו היום על ההתבטאות הזאת שבהחלט מעוררת סערה. ההצהרה של סמוטריץ' דוחה. העובדה שזה מגיע משר בתפקיד הופכת את זה למזעזע עוד יותר. מבחינתנו זה לגמרי בלתי נתפס ששר אפילו לא נאלץ להתפטר לאחר הצהרה כזו. זה כאמור הדברים שאומרים לנו גורמים אירופיים. ממה שאנחנו מבינים ישנה אפשרות שנראה בימים הקרובים איזושהי הודעה אירופית משותפת של כמה מדינות נגד הדברים שסמוטריץ' אמר בשבוע שעבר בעניין חווארה. ועוד נקודה, גם בייחוד האירופי אומרים לנו דברי סמוטריץ' זה עידוד לאלימות. שם צריך לומר פחות נמצאים במגע עם שר האוצר הישראלי, ובכל זאת גם שם אווירים. הדברים הללו הם בלתי נסבלים מבחינתנו. עמיחי, תודה. ממשיכים בעניינים נוספים, המשטרה חוקרת מי עומד מאחורי ההצתה המכוונת של מתחם האימונים של הפועל תל אביב. זה קורה הלילה, ממש רגע לפני המשחק הערב מול ביתר ירושלים. חדר הכושר של המועדון, ציוד רע וגם משרדים, הכל עלה בלהבות, ואופר חלפון כתבנו היה שם היום. קצת לפני השעה 3 בלילה, ערב משחק הקבוצה נגד ביתר ירושלים, מתחם האימונים של קבוצת הכדורגל הפועל תל אביב עולה באש.
כוחות הכיבוי שמגיעים למתחם חודרוב בגבול יפו חולון משתלטים על השריפה, אך הנזק שמתגלה גדול. היה פה נזק רציני? כן. אצל חוקרי הדלקות של כיבוי אש מתחזק החשד כי מדובר בהצתה מכוונת. חוקרי מדור זיהוי פלילי של המשטרה נכנסו לתמונה גם אצלם. על סמך הממצאים בשטח מתחזק את הערכה כי מדובר בהצתה. רואה בלב, שחפו לנו את הבית. יש פה מחלקת נוער וילדים שבאים לפה. הכל נשרף להם, כל הציוד שלהם וכל הדברים נשרפו. קמתי בבוקר בתחושה הכי גרועה שהיה לי בחיים, לראות מועדון שנשרף ככה. המשחק הערב נגד היריבה המושבת, ביתר ירושלים, יקבע בעבור ביתר אם היא תשחק בפלייאוף העליון. בבוקר שלפני השריפה התגלו במתחם כתובת נאצה של ארגון האוהדים לפמיליה, ולכן אחד מכיווני החקירה מתייחס לארגון. וכרגע חשדות שעולים שמדובר בהצתה במזיד. כמובן שאנחנו ניתן לגורמי האכיפה שעושים את עבודתם נאמנה לסיים את החקירה ולמצות את כל ההליכים התום עד שנקבל מסקנה שהיא חד משמעית. מצב כזה לא היה אף פעם בהיסטוריה של המועדון. מאכזב לראות את זה, אבל יהיה בסדר. כמה שעות אחרי השריפה הופץ הסרטון הזה, המיוחס לארגון אוהדים של ביתר. הנהלת ביתר פרסמה הודעת גינוי למעשה, אף שעדיין לא ידוע מי עשה אותו, והציע את כל התמיכה למועדון הפועל תל אביב. ולמרות זאת, בהפועל הביעו חשש כבד מקיום המשחק הערב. לדעתי זה יכול להסתיים בצורה לא נעימה, גם בדרך לאצטדיון וגם סביב האצטדיון. אנחנו ניתן למשטרה לקבל את ההחלטה הנכונה האם לקיים את המשחק או לא, אבל חד משמעית אני העליתי את החשש מפגיעה בחיי אדם. מיקי זוהר, שר התרבות והספורט, קרא לראשי המשטרה ולשר לביטחון לאומי לתגבר את כוחות השיטור הערב לקראת המשחק, מחשש לאירועים אלימים שהתפתחו בעקבות השריפה. לאן הגענו? לאן הגענו? איפה התדרדרה המדינה שלנו? יש טעם למשחק כדורגל היום? אני לא חושב שיש טעם. לפני 12 שנה בדיוק באותו תאריך הוצת מתחם האימונים של ביתר, שלושה אוהדי הפועל הורשעו. אני אוהד הפועל מגיל קטן, באתי מכאב לב, אני ממש בוכה. בבוקר אני פותח עיתון, אני קורא מה עשו לי פה, כואב הלב. היום בהפועל לומדים את נזקי השריפה במיליונים, אבל מעבר לנזק הכספי, עוד קו אדום באלימות בספורט נחצה. ואנחנו רוצים להיות איתך, יואב בורוביץ', ראש תחום הספורט שלנו, אתה בטדי עכשיו, עם הפריסה המשטרתית המוגברת שם במשחק שמתקיים הערב. בהחלט מיכל, גם כאן באזור האצטדיון טדי, היכן שהמשחק החל לפני כמה דקות, וגם מסביב לאצטדיון וגם בעיר כולה, סדק שיטור של מאות שוטרים ואנשי ביטחון, כולם מאוד חוששים ממה שעלול להתלקח כאן. ואנחנו מדברים גם על דמויות פוליטיות מאוד בכירות שנמצאות כאן, איתמר בן גביר, השר לביטחון לאומי, מיקי זוהר, שר הספורט, אנחנו שומעים שגם קובי שבתאי, מפכ"ל המשטרה, ודורון תורג'מן, מפקד משטרת ירושלים, כולם כאן כדי באמת לראות ששום דבר לא קורה בין הקהלים הללו. אלפי אוהדים של ביתר ירושלים, הפועל תל אביב, אנחנו יודעים מה קרה לפנות בוקר ביפו. אף אחד לא רוצה שדבר כזה חלילה יחזור כאן בערב, זה יכול להיות אפילו חמור מזה, ולכן סדק השיטור. בינתיים יש כאן שקט, בואו נקווה שכך יימשך. תודה רבה, יואב. הרב צבי טאו מבחירי הרבנים בציונות הדתית נחקר היום בהזהרה בחשד לעבירות מין. זה קורה שלושה חודשים אחרי שהוגשו נגדו שתי תלונות במשטרה. משה שטיינמץ כתבנו, אתה מפרסם משה שבמהלך החקירה הזאת גם נערך עימות בין הרב טאו לאחת המתלוננות. נכון, מיכל, כארבעה חודשים אחרי שתי התלונות שהוגשו נגד הרב טאו, היום היחידה הארצית לחקירות עונה בלהב 433 חוקרת את הרב טאו בפעם הראשונה בהזהרה. הרב משתף פעולה בחקירתו, הוא בעצם לא שומר על זכות השתיקה, אלא עונה לשאלות החוקרים על אותם אירועים שמתארות שתי המתלוננות, אבל מכחיש את כל הטענות שלהן נגדו. בשלב מסוים, במהלך החקירה, מכניסים החוקרים את נחמה תאנה, אחת משתי המתלוננות נגד הרב, לאימות שעורך דקות ארוכות בין הרב לבין המתלוננת נגדו. הרב גם באימות הזה מכחיש את טענותיה, הוא אומר שלא היו דברים מעולם, והערכה שאני שומע מיכל שהתיק הזה לקראת סגירה, זאת אומרת גם החקירה היום לא מחזקת את החשדות שהיו נגד הרב. תודה רבה, משה. אחרי הבטחות ראש הממשלה לחינוך חינם לפעוטות, בקרוב יצטרך נתניהו להכריע בנושא הזה, ולירן חוג'יינוב כתבנו לענייני חינוך,
ולמעשה יצטרך לבחור חינוך חינם לבני שנתיים עד שלוש או שיפור המצב במעונות. ממש כך, מיכל, על הפרק אנחנו מדברים באמת על הבטחת הממשלה לחינוך חינם לבני שנתיים עד שלוש. העלות המוערכת היא כ-5 מיליארד שקלים. זה אומר 1,800 שקלים פר ילד. זה ממש מעט, יגידו את זה כל המומחים. ומהצד השני, באמת המצוקה מאוד מאוד גדולה במעונות היום שכעת הם נמצאים. אנשי משרד האוצר מאוד מאוד היו רוצים דווקא לא לחלק את הכסף יחסית בחינם כמו שרוצה הממשלה לפחות, אלא ללכת על השיפור למעונות היום. על הפרק בעניין השיפור עומדים כמה נושאים עיקריים. זה אומר גם העלאת מספר הגננות פר ילד, גם הכפלת שעות ההדרכה פדגוגיות לסייעות וגננות, הכשרת הסייעות, הרחבת מערך הפיקוח. היום יש בערך 40 וקצת מפקחים על יותר מ-6,000 גנים, וגם בינוי של גנים חדשים. באוצר יגידו כבר עכשיו לראש הממשלה נתניהו, כדי שכל הדברים האלה יקרו, העלות של זה היא אמנם נמוכה יותר, כ-2 מיליארד שקלים, אבל זה לא יכול להיות גם עם החלוקה של החינוך חינם, ולכן אולי ישקלו גם את עניין ההוזלה. כבר היום עשרות מומחים לחינוך לגיל הרך פונים לשר החינוך ואומרים לו, בבקשה תשפר את מה שקורה עכשיו במעונות, ואל תמהרו לתת חינם לילדים. תודה רבה לירן, ועוד בעניין הזה אנחנו אליך שאול אמסטרדמסקי פרשננו, כי בתוכנית הממשלתית לחינוך חינם יש לא מעט בעיות. נכון מיכל, אז בתוכנית הזאת שכתבנו לירן חוג'איינף הזכיר, זו תוכנית שמקדם בעצם יועצו הכלכלי של נתניהו אבי שמחון. התוכנית הזאת אומרת בעצם בוא ניתן בין 1,800 ל-2,000 שקלים, בעצם צ'ק לכל מעון פרטי, לא משנה ויצו נעמד פרטי לגמרי, על כל גולגולת, על כל ילד או ילדה שיהיו שם, אבל הדבר הזה ייצור הרבה מאוד בעיות, אולי נוכל לראות אותן על המסך. הדבר הראשון, היום יש אלפי מעונות פרטיים כאלה, מיעוטם הקטן בכלל נכנס לפיקוח, במשרד החינוך יש בסך הכל 43 מפקחות, אין שום דרך לעשות פיקוח אפקטיבי על הצהרונים, לא על מה שקורה בהם וגם לא על המחיר, מה שאומר שאם הם יקבלו את התשלום הזה, יכול מאוד להיות שהם פשוט יעלו את המחיר ואז ההורים פשוט לא ירוויחו שום דבר. מעבר לזה, מטה המאבק למען הילדים, הגוף הזה שעוקב בעצם אחרי היקף התלונות על התעללויות במעונות, מראה שהוא גדל במאות אחוזים. כל זה בגלל שאין פיקוח, אין הכשרות לסייעות, אין כלום. התוכנית הזאת לא תפתור את הבעיה הזאת בכלל, היא רק תגדיל. דבר נוסף, התוכנית תצמצם את היצע המעונות בגילאים יותר נמוכים, בין 0 ל-2, כי אם פתאום, את יודעת, כולם ינהרו למעונות כאלה, כי הם מקבלים צ'קים מהמדינה, הורים לילדים צעירים יותר פשוט לא ידעו מה לעשות. והדבר האחרון, אם זה לא מספיק, הכסף, החמישה מיליארד שקלים שחוג'איינוף ציין, זה מספיק רק עד השעה 2, של לסבסד רק עד השעה 2. חינם זה לא יהיה בכל מקרה, זה רק סבסוד. ואז זה אומר שבשתיים צריך להפוך את זה לצהרון. אבל זו שנת הצהריים של הילדים האלה. מה בדיוק הם יעשו? אני מצטער שאני יורד לרזולוציות כאלה, אבל צריך לתת בסוף מענה לדבר הזה. בקיצור, מדובר פה בתוכנית שהיא, את יודעת, לחלק איזושהי סוכריה לציבור. אני בכלל לא חושב שהדבר הזה יפתור איזושהי מצוקה של הציבור, אם כבר זה רק ירע את המצב בתחום הזה של החינוך לגיל. כן, לא מעט חורים, תודה רבה. שאול? ומכאן לגל ההתייקרויות שנמשך ומתרחב לקראת חג הפסח, עוד זינוק במחירים שצפוי דנה ארקצי, הפעם זו קוקה קולה. כן, ממש כך. אז רק היום מתריע שר הכלכלה מפני גל התייקרויות לקראת חג הפסח, והנה היום אנחנו מפרסמות שהחברה המרכזית, קוקה קולה, הודיעה לרשתות השיווק על שורה של התייקרויות במוצריה בחג הפסח. בוא נראה, משקאות ובירה כמו קלסברג וטובורג ואלכוהול החל מאמצע חודש מרס. שאר המשקאות של החברה כמו קוקה קולה ודומיו מאמצע חודש אפריל. מדובר בהתייקרות של 7%, ורק נזכיר שמס על המשקאות הממותקים עדיין לא בוטל, ולכן הוא לא בא לידי ביטוי במחיר, כך שמצופה לנו עוד התייקרות. בחברה אומרים שזה קורה בגלל עליית מחירי התשומות ומחירי המוצרים המיובאים. צריך להגיד, שר הכלכלה אומר שהוא יכנס בימים הקרובים את היבואנים וינזוף בהם ויתריע אותם שלא יעלו מחירים לקראת חג הפסח. דנה, תודה. ממשיכים במבצע המתוחכם שחשפנו כאן בשבוע שעבר של חבורת צעירים וצעירות שהבריחו מקפריסין לישראל עשרות ליטרים של סם אונס בבקבוקי ניקיון. הערב כתבתנו לענייני משפט שלי טפירו מפרסמת את ההקלטות שחושפות כך הפלילה את עצמה חבורת מבריחי הסמים. הנה הכתבה. אהלן, מה שלומכם? הכל בסדר? כולכם ביחד? מאיפה הגעתם?
קפריסין? בשבוע שעבר הבאנו את התיעוד הזה שבמרכזו שבעת הצעירים כאן נוחתים בנמל התעופה בן גוריון, רגע אחרי שחזרו מקפריסין כשהמזוודות שלהם מלאות בכל טוב. כזה עוד לא היה לי בשבוע. מידע מודיעיני הוביל את השוטרים לעקוב אחרי החבורה הצעירה שהביאה עימה כמות ענקית של סם אונס שהוסלק בתוך בקבוקים של חומרי ניקוי. 38 ליטרים של הסם המסוכן, המבריחים בני 22 עד 40 נעצרו מיד, ובהמשך הוגש נגדם כתב אישום. כרגע אתם מעוקבים פה לבירור. בואו נאסוף קודם כל את המזוודות שלכם. הערב אנו חושפים את גרסת חלק מהחשודים בתאי המעצר, בזמן שהמשטרה ערכה להם תרגיל ושמה כמה מהם יחדיו בתא, הם ניסו לכאורה לתאם ביניהם גרסאות. בהמשך שימו לב, הנאשמים מגלים עניין בפרסום עליהם וחוששים שזה ישפיע על שחרורם. אחי, זה סרט, כמו סדרת בטח פה בלייב. שמעת על שי אביטל, אהבתי בתא? לא. כן, הוא גם בגלל הסיפור שלו, עכשיו הוא עוצר כאילו עד סוף המשפט, הוא לא משחרר אותו. לא נשתתף בעורים. לא? נמצא לנו פרסום. אתה רואה בטלוויזיה? רוב הבלדרים שנתפסים הם בחורים צעירים ללא עבר פלילי, בני 20, 22, 23. המשטרה בדרך כלל כאשר היא עוצרת את האנשים, היא לא עוצרת את אלה שעומדים מאחוריהם וששלחו אותם לבצע את המעשה. מגדיל לעשות אחד החשודים שבזמנו הפנוי במעצר הוא חורז וגם שר על מצבו. מקצת הנאשמים ישנו בהמשך את גרסתם, יודו, אחר כך יחזרו בהם. בתיעוד הזה אפשר לשמוע אותם מנסים לשכנע כי סם העונש שהוא שם בבקבוקים הוא בכלל סבון להסרת קעקועים. באופן אבסורדי ינסו החשודים לתאם את גרסתם ולטעון שהחומר הנוזלי שלשם הבאתו לארץ קיבלו מימון לטיסות ולחופשה שלהם, לא נראה להם חשוד כמו קוקאין במזוודות. ברגע שחומר הגיע עם שעלי אחי, אני פליקס, ראיתי איזה חומר מסודר מהמפעל, אמרתי כנראה זה בסדר, זה לא איזה מזוודה של קוקאין או משהו שעכשיו אתה מקבל אותה, אתה אומר אוקיי, זה ממש נראה חשוד. הם למעשה נוצלו על ידי עבריינים בעלי שם ומעמד. הם נוצלו עד כדי כך שגם הכסף שהם קיבלו הוא פעות שבפעות. המשטרה פעם אחר פעם יודעת על אותם אנשים ולא עושה דבר על מנת לעצור אותם ולהביא אותם לדין. עם כתב האישום הגישה הפרקליטות גם בקשה למעצר של החבורה עד תום ההליכים המשפטיים נגדה. נוכח שורה של ראיות נגדה, בין היתר גם השיחות האלה הנזקפות לחובתה. ועכשיו לסיפור הזה שאנחנו מפרסמים הערב, תקלות שהתגלו במעבדות רפואיות ברחבי הארץ וקטי דור ראש תחום הבריאות, מטופלים פשוט מקבלים תוצאות שגויות. כן, נכון, מיכל, לכן תקלה חמורה, כפי שמדברים עליה בהסתדרות המיקרוביולוגים ועובדי המעבדות, הם אומרים שיש הרבה מאוד תקלות בכל מערכת המחשוב של הבדיקות של כולנו, בכל מערכת הבריאות, זה גם בקופות החולים, גם בבתי החולים של הכללית, גם בבתי החולים הממשלתיים, יש טעויות שמסכנות חיי אדם, כך כותבת יושבת ראש הסתדרות המיקרוביולוגים ועובדי המעבדות למשרד הבריאות, למנכ"ל משרד הבריאות ולאנשי המקצוע במשרד, היא גם מפרט את התקלות, כשהתקלה בעצם החמורה ביותר היא פשוט טעויות ושגיאות, כלומר אדם אחד מקבל תוצאות של אדם אחר מכל מיני סיבות ותקלות של התוכנה הזאת. תוצאות של חולים המטו-אונקולוגים, חולי סרטן, התוצאות לא מגיעות לרופא, הרופא לא צופה בתוצאות. טעויות בבדיקות הגנטיות, יש בדיקות גנטיות עם רשימה של מוטציות, חלק מהמוטציות פשוט נמחקות, וחלק מהבקשות לבדיקות גם כן נמחקות.
כשיש חולים שהם בסיכון מיידי לחיים, נפתח איזשהו חלון בדרך כלל. על התראה טלפונית לא תמיד נפתח החלון הזה, כך שזה באמת מסכן חיי אדם. יש עוד ועוד תקלות כאלה, לפי מה שהם כותבים במכתב הזה, יש מאות תקלות, והם מבקשים במשרד הבריאות לטפל בזה באופן מיידי. הם אומרים שבאים מהחברה לנסות לתקן, אבל זה לא ממש עובד. ממשרד הבריאות נמסר בתגובה, כי הם מודעים לתקלה המדוברת שנובעת משדרוג מערכת המחשוב, ומשרד הבריאות נמצא בקשר עם כלל הגורמים הרלוונטיים, המשתמשים במערכת על מנת לבדוק באופן רציף את הסוג ולטפל בתקלות במידה וישנן במהירות. נקווה שכך. תודה רבה, קטי. תודה. הטיסות מישראל למזרח התקצרו באופן דרמטי, אז למה המחירים לתאילנד ולהודו עדיין לא יורדים? שרון עידן כתבנו עם המספרים, ומתי בכל זאת זה צפוי להשתנות. לבשורה הזאת חיכינו הרבה מאוד זמן. הפתיחה של השמיים והמעבר מעל סעודיה ואומן הוא משנה פני תעופה. אומן הודיע כי חברות התעופה הישראליות יוכלו לעבור בשטחה האווירי. טיסה ראשונה אי פעם שטסה ממש בקו הישר מתל אביב לבנקוק, זמן טיסה 7:35 שעות. האישור מאפשר קיצור משך הטיסות מישראל ליעדים רבים באסיה בשלוש עד ארבע שעות, לעתים גם יותר. אבל למה המחירים לא נחתכים? ברור שכשאין תחרות ויש שחקן אחד על הקו, אז האינסנטיב שלו להוריד מחירים הוא כמובן מוגבל ומצומצם. אבל יש היום לפחות שלוש חברות מהאמירויות, ויש עוד חברות ישראליות שתתחילנה ללטוש עיניים שקודם זה הרחוק להן. לטווח ארוך אני בטוח שגם הכלכלנים ואנשי התמחיר של אלעל מבינים את זה ויצטרכו להתאים את המחירים. טיסת הבכורה של אלעל לבנקוק בקו החדש ארכה 7 שעות ו-35 דקות. כמעט 4 שעות פחות מבעבר. המחירים, לפחות כמו שזה נראה עכשיו, זזים לאט מדי כלפי מטה. בניגוד לקווים לאירופה, ששם יש באמת מנטליות של לואו קוסט מאוד אגרסיבית, כל מי שטס למזרח זה חברות מסורתיות. תתחיל תחרות, היא תאופיין יותר בצורה שאנחנו מכירים היום מהקו לארצות הברית, שיש תחרות, אבל התחרות היא סולידית, אין שחיטה מלאה של המחירים. קיצור משמעותי כל כך של קווים שווה גם כסף ופוטנציאל ובשורה צרכנית משמעותית. פחות דלק, כי הנתיב קוצר, אומר כרטיסים זולים יותר. עלות הדלק מהווה כ-30% מעלות של מרכיב הטיסה. חיסכון של שעתיים וחצי בטיסה ליעד יכול להביא לחיסכון בעלות הטיסה של עשרות אלפי דולרים, וזה יכול להשפיע במחיר להודו לדוגמה. אם היינו רגילים בטיסות ישירות למחירים של 700-800 דולר, אנחנו נראה טיסות להודו בקרוב מאוד במחירים של 450-500 דולר. אתמול שחררה אל על כרטיסים במחירים של כ-600-700 דולר על חלק מהתאריכים בין אפריל ליוני, אבל רק בחלק מהטיסות. בפסח הטיסה תעלה 1,500 דולר, ביולי סביב 1,000 דולרים וגם יותר. מה שעשוי לשנות את התמונה זו כניסה של חברות תעופה מהמזרח לקווים בישראל, דבר שיוביל לתחרות. בינתיים מה שאולי נראה זה מבצעים נקודתיים בקו. ברגע שהקוסט יורד באופן כל כך דרמטי, אין שום סיבה שהתחרות לא תדחוף את המחיר כלפי מטה בצורה דרמטית. כנראה שגם בפסח בעוד שנתיים לא נראה טיסות ב-50% מאשר היום, אבל בעונות הביניים אין שום סיבה שהמחירים לא ירדו באופן דרסטי. אל על תודיע בזמן הקרוב גם על פתיחת קווים חדשים, בעיקר לפיליפינים ולאוסטרליה, בטיסות ישירות. ארקיע גם היא בדרך למזרח. אנחנו בוחנים מספר יעדים בהודו, כמו מומבאי, כמו קוצ'ין, כמו גואה. יעדים שטסנו בעבר בטיסות של 8 שעות, בסרי לנקה שאנחנו בוחנים באופן מאוד מהיר, ואני מקווה שגם מלדיבים, שאחד היעדים האטרקטיביים והאהובים על הציבור הישראלי בנופש שלו בחול. בשורת קיצור הנתיב חשובה, אבל בלי תחרות משמעותית על הקווים האלה, הצרכנים כנראה לא ממש ירוויחו. עכשיו למקרה החמור הזה, המשטרה חוקרת חשד לפיו שני צעירים השיגו מפתח לחדר של שתי צעירות במלון באילת ותקפו אותן מינית. איציק זוארץ כתבנו בדרום, אתה שוחחת עם אחת המתלוננות שמספרת על מה שקרה שם. נכון מיכל, אנחנו מדברים על אירוע חריג שמתרחש באילת בסוף השבוע, אנחנו מדברים על יום שישי האחרון, שתי צעירות שמגיעות לתחנת המשטרה ומתלוננות שני גברים נכנסו לחדרן במלון ותקפו אותן מינית.
מתלוננות במשטרה, שני הצעירים האלה נעצרים, אבל הסיפור של איך הם נכנסו לחדר מעניין מאוד. הצעירות האלה מספרות לכאן חדשות, וגם בתלונה שלהן במשטרה, שהצעירים האלה זיהו אותן בסטורי באינסטגרם שלהן, זיהו כמובן את המיקום שלהם, את המלון, מגיעים שם לפקידת הקבלה, ובמשך כמה דקות מדברים איתה, אומרים את השמות שלהם, משיגים מפתחות לחדרים שלהם, עולים במעלית לקומה, מגיעים לחדר, וכשהן ישנות, הם פשוט תוקפים אותן מינית, וכך אחת מהבנות מספרת לנו לכאן חדשות, מבלי לאשר איתנו, הפקידה במלון מוסרת את המפתח לשני גברים זרים, הם עולים לחדר, נכנסים בזמן שאנחנו ישנות, נוגעים בנו, מנסים להפשיט אותנו, עד שאחת מאיתנו מתעוררת בצרחות, התעמתנו איתם והם ברחו. הצעירות האלה כאמור מתלוננות במשטרה, הם נעצרים, בחקירה שלהם הם מכחישים את המיוחס להם, הם טוענים שיש להם היכרות מוקדמת עם הבנות ושהם למעשה נכנסו בהסכמה לחדר. בית המשפט באילת מערכת מעצרם עד מחר. מיכל. עסק, תודה. בקהילה היהודית בארצות הברית גוברת הביקורת נגד התוכנית המשפטית. בתי כנסת, בעיקר של התנועה הרפורמית, הפכו לבמה מרכזית למתקפה על הממשלה, והפגנות נגד ביקור השר סמוטריץ' בוושינגטון בשבוע הבא כבר מתארגנות. כתבנו בוושינגטון נתן גוטמן על תגובת הקהילה היהודית הגדולה בעולם להתרחשויות כאן בישראל. זה התחיל בקטן, ממש אחרי ההכרזה על הממשלה החדשה, קומץ יהודים מול שגרירות ישראל. אנחנו כאן כדי למחות על ההרכב, האידיאולוגיה והמדיניות המוצהרת של הממשלה שנכנסה לפני כמה ימים לתפקידה. מאז העסק תפס קצת תאוצה. לא שההמונים יוצאים לרחובות, אבל אמריקה מתחילה לשים לב. הקהל מעורב, הרבה ישראלים המתגוררים בארצות הברית וקצת יהודים אמריקנים, אבל היחס הולך ומשתנה. יש לא מעט קבוצות וואטסאפ בכל רחבי ארצות הברית של ישראלים ויהודים אמריקאים משתפים, והישראלים באים ואומרים, אנחנו צריכים אתכם, אנחנו צריכים שתדברו, שתרימו את הכל, שתדברו עם המחוקקים. המחאה בישראל מעוררת את יהודי ארצות הברית. אחד מרגעי השיא מבחינתם היה בשבוע שעבר אל מול עשרות אלפי המפגינים בתל אביב. ערב טוב ושבוע טוב. אני הרב ריק ג'ייקובס, ראש התנועה הרפורמית בצפון אמריקה, שמנצג 2 מיליון יהודיות ויהודים רפורמים. Hundreds of thousands of Israelis live in person and many many more on television watched the leader of the reform Jewish movement in North America speak in Hebrew directly to them calling out our solidarity. הרב ג'ונה פזנר, סגן נשיא התנועה הרפורמית, חזר זה עתה מישראל, מוקסם ממה שחווה בהפגנות. All crying out democratia, democratia, democratia. It was incredibly inspiring. רבני התנועה הרפורמית הגדולה והמשפיעה ביותר בארצות הברית, אין ספק שהגיע הזמן לפעול. Israel recently elected its most far right wing government in its history, one that has placed religious extremists and ultra nationalists in positions of leadership. It's a lot like what happened in our country after an election that awakened many of us to the imminent danger to our democracy. It feels like a national Shiva. דרשות השבת הן הזירה המרכזית להעברת המסר. זאת אחרי שנים שבהם רבנים רבים פשוט חששו לדבר על ישראל. We're lifting our voices and making sure that the current coalition, Prime Minister Netanyahu, all the consuls general here in the United States and Canada hear loudly and clearly that this is not a reflection of the Zionist dream that we believe in and that we vote with our feet. We are going to show up, be in Israel, be in our consuls general, be in our Jewish community centers, in our synagogues, in our summer camps, in our federations, making a demand for an Israel that we believe in. המחאה מעמידה את יהדות ארצות הברית במבחן. השמאל והליברלים, שהם הרוב הגדול של הקהילה, רואים במחאה הזדמנות. אבל במרכז יש כאלה שחוששים. אני חושב שזה מאוד מאוד מסוכן. אנחנו צריכים למצוא את הדרך שמה שאנחנו אומרים כרבנים לא ינתק את הקשר ולא יחליש את האהבה למדינת ישראל ולעם ישראל, וזו אחת מהבעיות. להיות עם חופ
חופשי. ארגון של הרב ויינבלט מנסה להבטיח שיהדות אמריקה תמשיך להיזהר בכבודה של ממשלת ישראל. זו טעות גדולה של פוליטיקאים הישראלים לקרוא ליהודים אמריקאים לעשות לובים נגד מדינת ישראל. אני חושב זו צריכה להיות שיחה פנימית בינינו, במשפחה, לא עם, בדרך הניו יורק טיימס. ויש גם את השותקים, ובראשם השדולה רבת העוצמה, איפאק. באיפאק החליטו שלא להתבטא מטוב ועד רע, גם ארגונים גדולים אחרים מעדיפים להיזהר. אבל בשדולת הסמול ג'י סטריט נכנסו כבר להילוך גבוה, מנסים לגייס את הקהילה כדי להזיז את הממשל. ארצות הברית יכול להגיד לישראל, תפסיקו לעשות דברים מסוימים, שאחד לא משקף את הרצון להגיע לאיזשהו ביטחון יציב באזור, לא משקף את הרצון להישאר דמוקרטיה ליברלית. ג'י סטריט ואחרים קוראים לחבריהם ביהדות אמריקה להתייצב למאבק נגד תוכניות ממשלת ישראל בלי להתנצל. הצד הזה שמבקר את הרצון להשמיע את הביקורת אומרים, תמשיכו לתמוך בנו, אבל אל תפתחו את הפה. אני לא חושבת שזה לגיטימי. אם רוצים את התמיכה של יהודי ארצות הברית, אז גם זכותנו, וזה גם מאוד לגיטימי, שגם אנחנו נשמיע את הקול שלנו על גם הערכים שלנו, על החזון של מדינת ישראל. הרעיון הוא שהקולות יגיעו עד לבית הלבן, שביידן יעשה משהו מעבר לאמירה כללית של אי שביעות רצון. כרגע הממשל מתנהל באופן זהיר, גם אם מדי פעם סבלנותו פוקעת, כמו למשל אחרי התבטאויותיו של בצלאל סמוטריץ'. אני חושב שאת הכפר חווארה צריך למחוק. אני חושב שמדינת ישראל צריכה לעשות את זה. These comments were irresponsible. They were repugnant. They were disgusting. נקודת המבחן ליהודי אמריקה תגיע בשבוע הבא, כשסמוטריץ' יגיע לארצות הברית. אני לא זוכר אף פעם שהיה דבר כזה. אני מקווה שאולי סמוטריץ' ובן גביר ישמעו ויבינו מה שהם גורמים, ושהם צריכים לרסן קצת את עצמם. What if Bezalel Smotrich, who will be here next week, says, I want a forum to speak to American Jews, what would you say? We are not going to give platform or recognition to self-described racists or those in the Israeli government who have been inciting riots. המוחים, הן ישראלים בארצות הברית והן יהודים אמריקנים, מאמינים שביקורו בוושינגטון יצליח להוציא את ההמונים משלוותם, להפוך את המחאה המנומסת שלהם במשהו שמזכיר יותר את תל אביב. דמוקרטיה! ועכשיו אנחנו לסיפור של בערי בן השמונה שמתמודד עם שיתוק מוחין למרות הערכות הרופאים שלעולם הוא לא יוכל ללכת בזכות ניתוח חדשני שעבר בארצות הברית. הוא לא רק הולך, אלא גם משחק כדורסל. לאחרונה הוא הגשים עוד חלום כשפגש את כוכב אלופת ה-NBA סטב קרי. חן ביאר כתבנו פגש אותו. Fighter. Yep. He's a fighter. He's strong. Look at that smile too. I see it. Barry, I see it. Hi. Keep Barry, doing what you're doing, okay? Yeah. Show him your night, dude. Oh, you got the night? Hey! במפגש הזה היו שני אנשים שמכל אחד מהם אנחנו יכולים ללמוד שיעור על נחישות, עבודה קשה והתמדה. אלוף ה-NBA, סטף קרי ובארי בן השמונה. לקחו אותנו ללוקר, איפה שהשחקנים הולכים. ראיתי כמה מהשחקנים. את מי עוד ראית? איתו מגיע סטף קרי? כן. ומה עובר עליך ברגע הזה? זה בטח התרגשות. פשוט לא אכלתי לדבר. מה אמרת לו? שאני אוהב אותו. והוא נולד בשבוע 32, זאת אומרת פג, ועם הפגות הגיע גם שיתוק מוחין. וזה אומר שהוא לא יכל ללכת. אבל עם המחשבה הזאת הם לא השלימו מעולם. אראל וריה יצאו למסע של מחקר, למידה וחיפוש אחר עתיד טוב יותר לבן שלהם. בסוף זו הייתה המטפלת שלו, המדליסטית הפרלימפית קרן לייבוביץ', שסיפרה להם על ניתוח חדשני בארצות הברית. הניתוח הזה, גם המנתח הזה, אומר שזה לא קסם, צריך הרבה הרבה עבודה. ואז ידענו שתהיה עבודה יומיומית של טיפולים. זה 4 שנים שכל יום זה להתעורר בבוקר ליום ש... אתה יודע, הוא צריך לעבוד קשה. והוא עושה את זה מתוך חיוך גדול. כי אני יודע שאם אני לא אתאמן, אני בעצם לא יוכל להגיע, אז צריך להתאמן כל יום מלא מלא מלא. הוא פשוט ביום.
יש לפעמים שקשה, שאתה רוצה לוותר? כן, אבל אפילו לא הייתה פעם אחת שוויתרתי. ולא רק בערי עובד קשה, גם אמא ואבא שעזבו את כל חייהם ומקדישים את הזמן לליווי שלו, גם האחות קרמי שנולדה אל תוך התפקיד שהחיים יעדו לה, ואת הקשר המיוחד שלה עם בערי מרגישים מיד. זה אחת הדוגמאות הנפלאות, כאילו לאיפה אפשר להגיע ביחד. אחת התחנות של המשפחה בארצות הברית הייתה קליפורניה, ושם גם נולדה לה אהבה ממבט ראשון. מתוך ההליכון הוא פשוט כאילו למד לאט לאט להרים את הכדור וקצת איזה כדרור. יש פה מערכת שלמה כאילו שאתה צריך עכשיו לעבוד גם ובאמת ללמד את הגוף דברים מהבסיס. בשלב הראשון הוא התקבל למחנה האימונים של הקבוצה, ושם יותר משבע שעות ביום הוא התאמן כשווה לצד ילדים בריאים לחלוטין. ורגע השיא היה במפגש הזה עם מי שהפך בעבור בערי למקור השראה. Nice to meet you. Nice to meet you. Oh, hey, I'll see you later. Get to the top. כשאתה רואה את שתי מישהו אחר עובד כל כך קשה, אז גם אתה רוצה להצליח כבר. טעון בחוויה המרגשת הזאת, בערי ממשיך ולפניו עוד דרך ארוכה. אחרי חופשת המולדת הקצרה, הוא יחזור לעוד לפחות שנה של אימונים בארצות הברית, לילד שאיש לא חשב שילך, ועכשיו כבר רץ ומחדרר, יש עוד חלומות גדולים, ודברים שהוא מתכנן לעשות על הפרקט. להיות ספניה. להיות... לא אכפת לי גם להיות באירופה. אבל להיות משהו בקדוסן. מרגש. ואצלנו פורים בשיא השרב בבתי הספר, מתחפושות קלאסיות ועד לתחפושות ברוח המהפכה המשפטית והמחאה. כתבנו לענייני חינוך לירן חוג'יינוף עם התמונות. כך נראו הבוקר מוסדות החינוך ברחבי הארץ. התלמידים וגם המורים חגגו את החג הכי שמח בשנה לקראת שלושה ימים של חופשה. למדענית משוגעת. למה אתה התחפשת? לרבי נחמן. אני התחפשתי לחייל צהל, אני שומר עליכם. אני התחפשתי יפה את הג'ונגל. התחפשתי למלאכית שחורה. מה מיוחד בפורים? איך קוראים לה? כי הם מתחפשים וזה כיף. פרט לתחפושות הסטנדרטיות, גם השנה הדמויות הגדולות של הטיק טוק בלטו, והכל כמובן עלה לרשת. אצל ההפגנות, המחאות והרפורמה המשפטית, גם התחפושות היו השנה בהתאם. הוא מנסה להציל את מערכת המשפט שלנו מהאליטות שחושבות שהם מנהלים את המדינה. אנחנו נבחרנו על ידי העם כדי לנהל את המדינה. זו התחפושת שבחר מנהל בית ספר ברמת גן, וברוח החג בבית ספר מגינים בחולון לא פסחו על חלוקת משלוח מנות לניצולי שואה. זה משמח אותי שגם אנשים שלא היו להם את החיים הכי טובים שבעולם לכמה זמן, אז יש להם עכשיו משהו משמח אחד, זה לקבל משלוחי מנות ולהיות שמחים ולהיות פה עם כולם. אם היינו רגילים לפורים קר וחורפי, גם מזג האוויר עשה ונהפוך הוא, יותר מ-30 מעלות נמדדו ברוב אזורי הארץ. עד שיש יום כזה חם, חייבים לצאת לנצל אותו. חד משמעית, היינו גם שבוע שעבר. ולרוב זה גם דופק את התחפושות, את העניינים. אוהבים להתחפש בלי חולצה. בא לנו פורים בובה. חג שמח, ובהמשך התחזית המלאה עם שרון וקסלר, לאחרי השרב שנשבר, זה עוד מעט בהמשך. עכשיו לצעירים שהבינו שאין להם שום סיכוי מול מחירי הדיור שזינקו בעשור האחרון, הם החליטו לנסות למצוא פתרון יחד. קבוצות צעירים שלמרות כל הקשיים שמערימה המדינה, מקימים מיזמי דיור שיתופי כפתרון כלכלי וגם כדרך חיים. הנה הכתבה של גילי מלניצקי. אין סיכוי שרק לעבוד זה יספיק לי כדי לקנות דירה, צריך פה הרבה מעבר לזה, או מזל, או לגרד את הכרטיס הנכון, או את השם משפחה הנכון. עד שנגיע לנקודה שנצטרך לרכוש דירה, יצא לנו אמיץ מהאוזניים. ואני מקווה שיגיע היום ובאמת יתחילו להסתכל על הדור הצעיר שעוזב כרגע את הארץ. לא נראה לי שיש סיכוי שתהיה לי דירה בארץ, וזה מוזר, כאילו שני אנשים שעובדים, פעם זה היה אפשרי, זה בסדר, היום כבר לא. אולי דירה ביוון.
זה הדור שראה את מדד מחירי הדירות נע רק בכיוון אחד, מעלה. תחושת המחנק הזאת שאומרת אין לנו סיכוי לקנות דירה, היא בעצם כל מה שהם מכירים. היום הנתונים האחרונים של דירה ממוצעת בישראל זה משהו כמו 1.9 מיליון שקלים, כשבעצם לפני עשור וקצת אנחנו מדברים על חצי. מי שבעצם בעשור וחצי האחרונים הם אלה שהשינוי אצלו הכי מורגש, זה בעצם מעמד הביניים. ובכל זאת יש כאלו שמתעקשים. גם בהיעדר פתרונות ממוסדים, הם מנסים לחשוב ממש מחוץ לקופסה. זה הבניין שלנו שאנחנו ממש עומדים להיכנס אליו בקרוב. מה זאת אומרת שלנו? אנחנו קבוצה של אנשים שהחלטנו שאנחנו רוצים לגור קרוב אחד לשני, והחלטנו שאנחנו פונים בית כדי לעשות את זה. אלו חברי קבוצת מפרס, שאחרי שנים שזזו יחד בין דירות סחורות ויקרות בדרום תל אביב, הם הבינו שהם רוצים פתרון דיור קבוע וזול יותר עבור המשפחות שלהם. היינו בני 28 בלי ילדים, והיום אנחנו כבר בני 38 ועם הרבה ילדים. אנחנו ממש בקופה שיתופית, כמו קיבוץ של פעם, וגם הרכבים שלנו הם משותפים. זאת אומרת שאני כדי לצאת לקניות צריכה לתאם איתך? אנחנו מתאמים שבוע מראש, אבל גם ביום-יום צריך לתאם לפעמים. כדי להצליח לקנות דירה בישראל, הם השתמשו בכוחה של הקבוצה ורכשו ביחד קרקע בחיפה. עליה החלו לבנות בניין ביחד. בניין שהוא בעצם פרויקט דיור שיתופי. מה זה אומר? זה אומר שכל אחד שם כמה כסף שהוא יכל, והבניין כולו יהיה בסוף בבעלות משותפת של כל חברי הקבוצה. כל זה בעזרת הסדרים כספיים והלוואות שהם עשו ביניהם. זו תקומת החניון שלנו, אבל זה לא רק חניון. אנחנו מתעתידים לעשות פה סדנה עם כלי עבודה, מסורים. גם מכבסה, לאף אחד בבית בעצם אין לא מכונת כביסה ולא מייבש, אלא תהיה חדר כביסה. הם בעצם תכננו את הבניין שלהם כך שיכיל בתוכו חללים משותפים שיתאימו לחלומות ולצרכים שלהם כקהילה. וככה הם גם יכולים להוזיל את עלויות המחיה. לאזור הזה אנחנו כרגע קוראים סלון משפחות, אבל בגדול זה המקום שבו הילדים שהם אחרי המסגרות חוזרים, ופה הם יכולים להשתולל. אבל אם זה לא ממש קיבוץ עירוני ולא בדיוק קבוצת רכישה, אז מה זה? יותר קל לחשוב על זה בתור כמו חברה של מניות. כל אחד ישקיע את הכסף שלו, בן אדם אחד יכול לקנות במניה ב-500,000 שקל, בן אדם אחד יכול לקנות מניה ב-100,000 שקל. כל הקבוצה הזאת ביחד לוקחת הלוואה משותפת כדי לממן את הפרויקט בנייה. במקביל לזה יש איזה תשלומים חודשיים כדי להשתמש בדירה. אבל איכשהו החברה שלנו, במציאות כן, אני אגיד, קפיטליסטית הזאת וזה, היא מכוונת אותנו רק לחיות לפי משפחות, פריטים ומשפחות, וזה המסלול חיים שלך. והדבר הזה של להגיד, אוקיי, אני לוקח את החבורה הזאת שלי וסביבה בונה חיים ואיתה אני בונה, זה אופציה שלא קיימת כמעט על השולחן. מה שאלעד מדבר עליו הוא רק סוג אחד של דיור שיתופי. כזה שבו הקבוצה, שבמקרה הזה מקיימת גם ככה חיים שיתופיים, מחזיקה במשותף את הבעלות על כל הנכס. מה זה אומר בעצם? זה אומר שהקרקע והדירות בבניין לא שייכות לאנשים פרטיים, אלא לעירייה או לאגודה מסוימת ללא כוונות רווח. המטרה שלהם זה לא להרוויח על חשבון הסוחרים, אלא פשוט לתת מענה לצורך בסיסי, קורת גג. הסיפור הזה של דיור שיתופי די נפוץ בעולם. בפולין, למשל, מהווה הדיור הקואופרטיבי כ-20% משוק הדיור, ובאוסטריה כ-9%. שם יש בניינים שהם בבעלות העירייה או המדינה, והדיירים קונים זכות לגור בדירות האלה, לכל החיים. הזכות הזאת ניתנת למחירה או להורשה לילדים שלהם, והיא עולה משהו כמו 250 ועד 400 אלף שקל, ונותנת מענה למי שלא יכול או רוצה לקנות דירה ב2.5 מיליון שקלים. ככה, העירייה והמדינה אומנם מפסידות רווחים, אבל נוצר מענה בשוק הדיור גם למי שלא מסוגל לקנות דירה. מה כן דוחף אתכם ללחשוב על תהליך? כאילו, אתה תלוי בחסדי השוק, אתה תלוי בחוסר יציבות, מחירים של הסחירות הם מאוד מאוד גבוהים. אני לא יודע מה יקרה עוד שנתיים, אני לא יודע מה יקרה עוד 5 שנים. גם ברמה האישית אני רוצה שאיזושהי ודאות לאיזה מסגרות חינוך הילדים שלי ילכו, בתי ספר, וגם אנחנו רוצים לגור כמה שיותר קרוב. אם אנחנו נהיה תלויים בגחמות השוק ובגחמות של בעלי בית, זה לא פתרון לטווח ארוך.
כמו שאתה אומר, גם אנחנו זיהינו שזה איזשהו צומת שאנחנו צריכים לעבור אותה כקבוצה. העם דורש צדק חברתי! אחרי המחאה החברתית של 2011, בעצם כשהציבור יצא לדרוש פתרונות דיור, התגובה המרכזית של המדינה הייתה יחסית עוד מאותו דבר. אנחנו יודעים שהתוכנית המרכזית הייתה מחיר למשתכן, מעט יחסית משקי בית נהנו מאותה הנחה, וגם אחרי הנחה בעצם דירות היו עדיין יקרות, במיוחד לנאמר מעמד ביניים ומטה. בעשור הזה יותר ויותר משפחות בעצם נכנסות לשוק השכירות, כששוק השכירות בישראל בניגוד גמור להרבה ממדינות המערב, אין בו כמעט הסדרה ממשלתית, וזה מה שבעצם דוחף את הרבה מהציבור, ובצדק, לנסות לקנות דירה גם אם הוא לא ממש יכול. וכאן בעצם אנחנו מגיעים למה לא עושה ישראל לעומת מה שעושות הרבה מדינות אחרות, לדאוג לאיזושהי מעורבות ממשלתית שבעצם תנטרל את האלמנט הרווח של כוחות השוק ותאפשר דיור בר השגה על ידי מעורבות ציבורית יותר ישירה. כלומר, היינו מצפים שבישראל, פה המדינה מחזיקה בבעלותה למעלה מ-90% מהקרקע, המדינה תוותר על חלק מההכנסות מנדלן ותעודד דיור שיתופי או ציבורי. אז למה זה לא קורה ולמה זה כל כך קשה? אנחנו רואים פה מצב אבסורדי. כשאני מסתכלת על קואופרטיבים לדיור בארצות הברית ומסתכלת מאיפה שהם התחילו, את יודעת מאיפה הם באו ללמוד? מישראל. במדינת ישראל, לפחות עד שנות ה-70, המדינה סיפקה קרקע לצורכי דיור, ואז גם היו לנו חברות בנייה ציבוריות, קואופרטיביות, שבנו לא למטרת מקסום רווחים. יצא מתוך זה דירות שהן בנות השגה. ובעצם המודל האמריקאי התפתח על הבסיס של מה שהיה פה. מה קרה כאן ב-20 ומשהו שנים האחרונות? בלבלנו. המדינה, במקום לספק את השירות הציבורי, כדי שלאנשים יהיה איפה לגור, החליטה שהיא עסק. ואז אנחנו מגיעים למצב שמדינת ישראל מוכרת את הקרקע כדרך למקסום רווחים. במדינת ישראל יש מדיניות דיור שמעלה באופן שיטתי כמדיניות את מחירי הדיור. אבל המדינה די מתעלמת מהמגמה ומהקבוצות שמבקשות לקדם מודלים שונים של דיור שיתופי. אלו נאלצות לפלס לבד דרכן בג'ונגל הדיור. לא כל הבנקים כאילו מוכנים בכלל ללכת למהלך הזה, מבחינתם זה סיכון, כאילו רגע, יש פה, זה לא בן אדם אחד שבונה בית, זה לא יזם שצריך להרים בניין, זה משהו מאוד שונה, זה משפחות, מתייחסים לכל אחד באופן אישי, אבל בעצם חלק מפרויקט אחד ולכל אחד יש אחוזי בעלות בתוך הבניין. המערכת הבירוקרטית לא יודעת איך לאכול את הדבר הזה, אבל אני חושב שכבר עכשיו אנחנו לא מחכים למדינה, ולפחות מייצרים את התשתיות, את התשתיות המשפטיות והכלכליות והחברתיות לאירועים כאלה, שאחר כך שתבוא המדינה ותגיד, אנחנו רוצים להשקיע בסיפור הזה ברמה רחבה, אז התשתית החברתית והידע הזה שנצבר וזה יוכל לשמש לסיפור הזה. בעיריית תל אביב כבר קיימים כמה פרויקטים של דיור שיתופי בבעלות עירונית ועם מחירים מפוקחים, וגם בעיריית ירושלים כבר שנים מדברים על מיזמים דומים. ועדיין, רשות מקרקעי ישראל, שבידיה הקרקעות, לא ממש משתפת פעולה. כך, מה שמצליח בעולם, בישראל משום מה לא קורה. לפעמים כשאני מדברת על דיור קואופרטיבי, אנשים מסתכלים עליי וחושבים שאני אוטופיסטית. איזה נפלא. אבל זה לא אוטופיה, זה מאוד מאוד נגיש. זה לגמרי, לגמרי אפשרי. כל מה שזה מצריך, להחלטות. יש פה גופים מאוד כלכליים שמחזיקים הרבה מאוד דירות ועושים עליהם הרבה מאוד רווחים, והם תורמים למי שהם תורמים, והם מגדירים את תפיסת העולם של חלק עצום ממקבלי ההחלטות. הם לא רוצים שמחירי הדירות ירדו, הם לא רוצים שמחירי השכירות ירדו. אני כבר מזמן איבדתי את האמון בכל מה שקשור לשר שיכון או למישהו בממשלה שיחשוב לרגע עליי. במקרה הכי גרוע אני חוזר לקיבוץ,
חי בשמורת טבע שלי, ואת יודעת, שיתפוצצו כולם. סדרת כתבות השבוע במהדורה שלנו, ויבה לדיבה, עושים כבוד לנשים הראשונות של האירוויזיון, רגע לפני יום האישה, שבו גם ייחשף השיר של נועה קירל לתחרות השנה. הערב חוזרים על האישה הראשונה שייצגה את ישראל בתחרות, אילנית, כתבת התרבות שני נחשוני, עם הפרק הראשון. שלפני הסערה בוא נלך עכשיו. 50 שנה זה זיכרון מרגש. אני חושבת שאני אזכור כל שנייה ושנייה את מה שעברתי שם. לפני אילנית לא ממש ידעו בישראל מהו האירוויזיון. הייתי יחד עם שלמה צח בגרמניה בהקלטות. אמס גט בגן הצועה לגול זה צ'אנץ' קלימן כביאנה. דורם שירו אמידן, סיסח עליהם אשת וידה מגואר אביה. והמפיק המוזיקלי שלי הציע שאני אשתתף בקדם אירוויזיון של גרמניה. ואז אנחנו הסתכלנו על הפרוטוקול וראינו את השם של ישראל ברשימת המדינות. אז אמרנו, רגע, למה שלא נייצג את ישראל? עוד תראה, עוד תראה, כמה טוב יהיה בשנה, בשנה הבאה. נפגשנו עם אסתר סופר, שהייתה אז אחראית על מחלקת השירים הקלים, והיא באמת הוציאה ככה מתוך ערימה כזאת על השולחן מין מכתב. היא אומרת, כן, אנחנו מקבלים מכתב כזה כל שנה, אבל לא עושים עם זה כלום, כי אין לנו תקציב. אז אמרנו שאנחנו מעוניינים להשתתף. היא אמרה, טוב, בואי נצלצל לשוויץ. ההחלטה התקבלה. בפעם הראשונה בהיסטוריה, ישראל תשתתף בתחרות הזמר, ואילנית תהיה הנציגה שלנו בלוקסמבורג. אבל חוץ מההחלטה, לא היה כלום. גם לא כסף לכרטיסי טיסה. כדי שנוכל כולנו לנסוע, נאלצתי ללכת להצטלם ללעיתון, תמונת שער, והצטלמתי עם תיק נסיעות, ופרסמתי סוכנות נסיעות בשם דפנה טורס, כדי שנוכל לממן את המשלחת. וכל ישראל אמרו, זה צריך להיות משהו ארץ ישראלי, ואז דיברו עם מסקית, אז באותה תקופה של רות דיין, והיא הפנתה אותנו לרוז'י בן יוסף, שתפרה לי במיוחד את השמלה. יש פה סצנה דרמטית. השמלה נמצאת בעצם פה, במסדרון הישראלי שלנו. השמלה המקורית הלכה, היה לי מפיק בצרפת, רעייתו חשקה בשמלה. כי הם ראו בזה דבר מאוד מיוחד, מאוד מעניין. שם, שם ראיתי קשת בענן, שם, שם עולה הבוקר בלבן. אני שקלתי 46 קילו, הייתי מין דבר כזה, וזה, את שמה לב, הוא כבד. נכון. ועוד הוסיפו סיפור שאני, היה לי אפוד מגן מתחת לשמלה, אבל לא נראה, הנה, זה לא... היו רואים ואפרופו אפוד מגן, עם כניסתה של ישראל לאירוויזיון, נאלצו האירופאים להכניס גם נהולי אבטחה שהיו די זרים להם לפני כן. זה היה אירוויזיון מאוד שונה בגלל הביטחון. לכל מקום שלחתי היו לי שומרי ראש, אפילו הנסיעה הקצרה מהמלון, שוטרים מאחורי המכונית, ובדקו את האנשים בכניסה לאולם. שזה דבר שהם לא, האירופאים לא היו רגילים לזה. Through television and radio, this contest will reach 400 million people. (אז)
היה באמת overwhelming, מלא עיתונאים, וחדר שהיה שם הימורים, מי יהיה מקום ראשון, מי יהיה מקום... היו. הייתי די הרבה זמן במקום הראשון. לצערי, בא אנמרי דוד עם נוסחה מנצחת ולקחה את המקום הראשון. היה לנו באמת ויכוח קטן עם נורית הירש, שהיא רצתה שהשיר יתחיל עם משהו מסתורי. הנגינה של הפסנתר שהתחיל טה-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 טה. ואין פה מקום לדבר כזה, אין זמן. את צריכה להרשים שופטים שיושבים על הבמה 3 דקות לשיר שיר. והיא באה והיא התחילה עם הפזמון, טי-לה-לה, טי-לה-לה-לה, ולקחה. הנחמה שלי הייתה שהגעתי מקום רביעי בהפרש של נקודה מקליף ריצ'רד. נורית הירש מאוד התרגשה, ואפילו היא באה קצת לפני שעלינו לבמה עם הטייפ הקטן שלה, והקשיבה לשיר ואומרת, תגידי לי, זה הקצב נכון? זה הכל יהיה בסדר? אמרתי לה, הכל יהיה בסדר, תעלי, והיא עלתה לבמה, פרסה ידיים וניצחה על התזמורת. חלומות באים לסלב. הסיבוב הראשון של אילנית וישראל באירוויזיון הסתיים במקום הרביעי והמכובד. 18 votes for Israel. את המאורע הזה אני אחגוג ב-23 לשלישי בתיאטרון ירושלים, בפסטיבל בשחור לבן. אי שם יהיה שם. עוד בנוסף שירים מתוך הרפרטואר העצום שלי. לימים חזרה אילנית שוב לתחרות בשנת 77 בשיר אהבה היא שיר לי שניים. ישירו השמיים, אהבה היא שיר לי שניים. אבל החזרה המשמעותית יותר לבימת המשדר האירופי הייתה כבר כאורחת כבוד באירוויזיון 2019 בתל אביב. שם עולה הבור. עליתי לבמה והייתי אמורה ללכת על מסלול כזה, ואני ראיתי את הקהל העצום הזה שהיה שם באולם, וזה באמת, הבימוי היה פשוט נפלא. אני חושבת שזה אחד האירוויזיונים היפים ביותר שהיו אי פעם. שזה חשוב למדינה לזכות באירוויזיון? חשוב לנו כל דבר חיובי היום בעולם. אנחנו צריכים להיראות חיוביים יותר. ואם זה במוזיקה, עד רבה. Israel, we're just above you. Are we clear to land? Yes, Neta. Kapara alayka. אז כשאני הייתי באירוויזיון ב-73, כל כך אהבו את ישראל, כל כך פרגנו לישראל, מה שהיום לא קיים. לא אוהבים אותנו בעולם. 5 points for Israel. האישה שהביאה את ישראל לאירוויזיון מסתכלת היום על התחרות הזאת בעיניים אוהבות ומפוכחות. ויש לה גם מסר לנציגה שלנו השנה. היא מלאת ניסיון, היא כבר הופיעה בבמות גדולות. אולי בגלל זה מצפים ממנה ליותר מדי שהיא תעשה את זה. אבל היא צריכה לבוא עם ראש נקי. אני עושה את שלי. מה שיחליט הקהל שמצביע, זה כבר לא אשמתי. אבל אני אעשה את המיטב. ובפרק הבא, מחר מי שהביאה את הדאבל וזכתה באירוויזיון, ולא סתם היא עשתה את זה כאן, בירושלים, שני נחשוני פגשה את גלי עטרי, ושמע ממנה על השיר שהפך להמנון, זה מחר כאמור. רגע לפני התחזית, אנחנו עם תוצאה משוגעת שמגיעה לנו מאנגליה, אחד המשחקים הפרועים של השנים האחרונות בכדורגל העולמי. ליברפול מביסה הערב את מנצ'סטר יונייטד בתוצאה 7-0, ולמרות הניצחון המרשים הזה, ליברפול מדורגת במקום החמישי בליגה, מנצ'סטר במקום השלישי.
שלום, שרון וקסלר. עם התחזית אצלנו והשרה והטירוף. כן, שירת השיר של שלום חנוך, נשבר השרב, עולה על החוט, השמיים מתכסים עננים. הגיע הזמן. זה מה שקורה לנו ממש עכשיו, אוקיי? היום היה מזג אוויר שרבי. כל מי שהסתובב ברחבי הארץ הרגיש את זה. לא משנה איפה שהוא היה. באופן המפתיע, דווקא אזורי המרכז, הטמפרטורות שם היו הכי גבוהות באופן יחסי לשאר האזורים. אבל ממש בשעה הזו מתחילים להרגיש שהלחות עולה, ומזג האוויר משתנה, וממש ברגעים אלה השרב מתחיל להישבר, העננים מתחילים לחסות אותנו, ומחר כבר שונה לחלוטין. תראי עד כמה חם היה היום, אוקיי? ירושלים נמדדו 29 מעלות, הממוצע לתקופה הזאת הוא 18 מעלות. תל אביב 32 מעלות, הממוצע לתקופה הזאת זה 22 מעלות. 10 מעלות מעל הממוצע, מודיעין 34, לוד באר שבע 35 מעלות. בשאר האזורים בארץ, דווקא באילת היה פחות, 33 מעלות. כל האזורים הצפוניים, רמת הגולן, היו רק 30 מעלות. אז באמת ירידה ניכרת בטמפרטורות, מזג האוויר השתנה לחלוטין. זה לא שצפוי לנו בימים הקרובים חורף, זה לא שמשתנה ככה משמעותי, אבל כן ירידה ניכרת בטמפרטורות. ופורים, את יודעת, כולם אומרים פורים, כי היום הילדים התחפשו, זה כאילו נחשב היום מבחינתנו, אבל חוגגים את פורים ביום שלישי, ואז מזג אוויר יהיה בעצם רגיל לעונה. טמפרטורות כאלה, קיצוניות כאלה, בתחילת מרץ, היה 10 פעמים ב-70 האחרונות, כשבעבר זה היה פעם בעשור, בשנים האחרונות זה פעם ב-5 שנים, מרגישים את הסיפור הזה של ההתחממות. חסות ונראה מה סופי לנו. התחזית בחסות. מוכר או קונה נכס, אימקס, אימקס לחלום מתפקחים, אימקס. אם לא תדאגי לעצמך, אף אחד אחר לא ידאג לך. חתונתה של רוזה, סרט מקסים ומפתיע, בקולנוע. כן, אז השרב ממש ברגעים אלה מתחיל להישבר. תראו את הטמפרטורות הלילה, עדיין יחסית גבוהות. זה מה שצפוי לנו, 13 עד 15 מעלות בערים, 13 לאורך מישור חוף, 17 בצפון הנגב, 22 מעלות באילת. במהלך הלילה הרבה יותר עננים נמוכים בשמיים, מחר גם נראה אותם, ואפילו בצפון יכול לרדת איזשהו גשם קל, לא משהו מאוד משמעותי, אבל יכול לרדת. זה מה שצפוי לנו למחר, ירידה של בין 10 ל-14 מעלות, 19 עד 18 מעלות בערים, 19 לאורך מישור חוף, 21 בצפון הנגב, 28 מעלות באילת. ותראו את התשקיף לימים הקרובים, אנחנו כל הזמן נשארים בטמפרטורות האלה בטווח הממוצע, כשביום רביעי זה היום הקר ביותר. לקראת סוף השבוע שוב עלייה בטמפרטורות, אבל בסך הכל, מיכל, כבר מחר נרגיש שינוי מהותי. תודה לאל. תודה, שרון. תודה. התחזית בחסות. מוכר או קונה נכס, אימקס, אימקס לחלום מתפקחים, אימקס. אם לא תדאגי לעצמך, אף אחד אחר לא ידאג לך. חתונתה של רוזה, סרט מקסים ומפתיע, בקולנוע. זהו, אנחנו סיימנו. תודה לטל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים. את כל הכתבות והמשדרים שלנו תוכלו למצוא באתר וביישומון כאן, בעמוד כאן חדשות ביוטיוב, וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. ב-11 חדשות הלילה עם עקיבא נוביק, ומיד אחרינו פרק בסדרה איסט סייד. ערב נעים שיהיה לכם, להתראות מחר.